הרב רפי, אנחנו בעצם נמצאים אחרי שאתה הודעת על תוכנית חדשה של הערכה ומדידה. בעצם החלטת שזה יהיה פחות בנושא של ציונים ויותר נושאים אחרים. אני רוצה לשאול אותך דווקא על הנושא של אלימות בבית ספר. לא אמרת בעצם איך תבדוק בצורה חיצונית, איך משרד החינוך יבדוק כמה בית ספר אלים, כמה אלימות ירדה, איך זה יימדד? קודם כל אני רוצה להתחיל באמירה חגיגית מאוד על זה שפתחנו את שנת הלימודים האוניברסיטאית, האקדמית, אתמול. 313,600 סטודנטים וסטודנטיות, זה אירוע מדהים במדינת ישראל. כל האוניברסיטאות נפתחו, אוניברסיטת אריאל, הפקולטה לרפואה באוניברסיטת אריאל, שזה הזמן לברך אותה. יש שם 70 חבר'ה, 70 סטודנטים וסטודנטיות חדשים שמצטרפים למעגל מאוד מאוד חשוב של הרפואה בישראל, שזקוקה להרבה מאוד רופאים. אני באמת מברך את כולם ומברך את ההקמה של הפקולטה הזאת, ופנינו קדימה בעזרת השם. דבר ראשון. דבר שני, אנחנו התחלנו עם, שינינו קצת את המיצב שהיה בו צד מאוד מאיים על המורים. זה היה מתוך התייעצות עם למעלה מ-20,000 הורים, בדרך כלל בשיטה מקוונת, בשולחנות עגולים של מורים, מנהלים, הורים, תלמידים ביחד, והגענו למסקנה שזה לא נכון להמשיך את המיצב בדרך שהוא היה. אנחנו משנים את המיצב לסדרת מבחנים פנימיים, ומבחנים שיהיו הרבה יותר, לא משנה הפירוט עכשיו, מבחנים שיהיו הרבה יותר קלים ונעימים, לא בקושי שלהם, אלא במובן של זה שבית ספר לא יצטרך כל הזמן להתכונן ולהתכונן ולהתכונן, ואיזושהי חרב מתהפכת לו על הראש שקוראים לה מיצב. זה לא יהיה. זה לא הופך בעצם את הבתי ספר למקום שיותר פשוט להיות בו, שהם בעצם לא יפחדו, זה שהם לא יפחדו, זה גם הופך את זה ללא תחרותי. אנחנו נרצה את הסטנדרט הגבוה, ואנחנו נתבע אותו, ויהיו מבחנים. אבל המבחנים האלה לא יהיו מבחנים שיודעים שבכיתה וב יהיה מבחן אחת לשלוש שנים, ואז שלוש שנים מתכוננים בבית ספר רק למבחן.